לקט. יפה. סוג של משהו. זה היה מזעזע. אוהב תפקיד טוב, תפקיד בשרני, אין לי עכשיו דברים ספציפיים. אני אוהב לאתגר את עצמי, אני אוהב להתרחק מעצמי ולהתקרב לעצמי בעת ובעונה אחת. יהודה לוי הוא מה שנקרא שחקן ורסטילי, אחד כזה שיכול להיכנס לכל תפקיד ולגלם כמעט כל דמות. אנחנו בקטע של רצינות עכשיו? מה שכחתי, זה יותר מדי הומור בשבילך. שש שנים. אני כמו כולם. עושה טעויות ומבזבז מתנות שלא עם אותן. בתקופה האחרונה הוא נכנס בעל כורחו דווקא לתפקיד הרווק המיוסר אחרי הרבה שנים של זוגיות, ונראה שגם עם התפקיד הזה הוא מסתדר לא רע. תשמע, לא הייתי ככה 15 שנה, אפשר להגיד, זה חתיכת סיפור ועניין בשבילי. אבל דיברנו כבר מספיק על יהודה ונינט. מי רוצה כתוב בראש, אה? אז ברשותכם, בואו נחזור עכשיו לנדב אסולין, הבן של ברוך הבורר. אתה לא מי שאתה חושב שאתה. אני אבא שלך, חתיכת זבל. בעונה הזו, רשף לוי, התסריטאי, סידר לו עוד כמה אתגרים ודילמות, כמו למשל לגלות מי הוא לעזאזל האבא האמיתי שלו. זה אני, יגאל הנאצי. לא כל מי שאני לא יורה בו הוא אבא שלי. זה המעברים האלה, כאילו, אני תמיד אומר לו שבסוף אני אהיה רב רבנל. בסוף, כאילו, אני אתאשפז ברב רבנל עם כל הדמויות האלה שאני עובר, וגם בו זמנית, זה נורא קשה. זה לא משהו שאפשר לשכוח כל כך. זה גדול מדי. לך לישון. אבי, אתה בסדר? נפצעת? בין צילום סצנה אחת לשנייה, משה איבגי נח על המדרגות ובורר אס-אמסים, אולי מדובר בעוד הצעה לעוד תפקיד נחשק. קורה לפעמים שבחיים האמיתיים באים בטענות על זה שאתה לוקח את כל התפקידים השווים באמת? ברור. אז נכון שהוא כתף לא מעט תפקידים בלתי נשכחים. מה אתה עושה? מה קרה לך, ג'אנה? תרשום, זה מהחלק שלי. אבל גם אם תחפשו מתחת לאף, לא תמצאו שחקן שמתאים ממנו לגלם את הבורר של העולם התחתון. זה מבחר, בולדוג. אני רוצה לדעת שהוא איתנו. אנשים אוהבים את הדמות, אנשים חושבים שהוא בחור טוב. זה הדבר אחר, טרגי בסיפור הזה. שאנשים חושבים שהוא איש טוב. הוא לא איש טוב. שנגיד רגעים שאתה מקנה בו? הייתי מטפל בכמה עניינים במדינה הזאת. בשיטת ברוך. מחר בבוקר אתה לוקח אקדח ואתה שם 3 כדורים בראש של הנאצי. ככל שאנחנו מתקדמים בעונות של הסדרה, נראה שחלה הסלמה בסצנות, יותר אלימות, יותר מוות והרבה יותר אקשן. אקשן! יריות! לא, יש הרבה אלימות ויש סוף מפתיע. העונה הזאת היא רצה על כיוון מאוד מפתיע. אלימה יותר. האלימות פה בפורטה חזק. מלא מתים. השחקנית רותם סלע מזרימה דם חדש לקאסט ונאלצת להתרגל בעל כורחה כל בוקר מחדש לגרופים, יריות ומכות. האמת שהסצנה הראשונה שלי הייתה סצנה אלימה בטירוף, ושלומי דפק בשלום ביתה, ואני הסתכלתי ואמרתי, אוקיי, צריך לעשות קאט, כי שלום כאילו צריך לקחת אותו לבית חולים, כי משהו ממש חמור קרה, וקלטתי שאף אחד לא עושה קאט. אני בבטח! אני בבטח! אני נפצעתי קצת בכף היד מאגרופים שהכנסתי לנדב. אתה מת! אתה מבין אותי? אתה מת! איבגי נותן לי מכות רצח, והוא ממש פצע אותי, אני קמתי נכה יום למחרת. איך אתה קורא לזה? שוק תרפי? אני נורא אוהב להיפצע. ליק אותך. טוטלי, כן. וגם כשאת יודעת, כשצריך להרביץ, אז אני אומר לאנשים, תרביצו. כי אני באמת, אני ככה אני מאמין. זה עובר, זה שטויות, זה לא... את יודעת, יום למחרת, הכאב עובר.